אנחנו בדרכנו לרבי יהודה בר אילאי. הגענו לתנא הקדוש רבי יהודה בר אילאי. זוהי המערה של ציון התנא.
פרק למד ג' ועלינו צדיקים ואדוני לישרים נווה תהילה הודו לאדוני בכינור בנבל עשור זמרו לו שירו לו שיר חדש היטיבו נגן מתרוע כי ישר דבר אדוני וכל מעשה הוא לאמונה אוהב צדקה ומשפד חסד אדוני מלא הארץ ודבר אדוני שמיים נעשו וברוח פי וכל צבעם כונס כנד מהים נותן באוצרות תהומות יראו מאדוני כל הארץ, ממנו יגורו כל יושבי תבל. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אדוני יפיר עצת גונים, גויים, הנה מחשבות עמים. עצת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אשרי הגוי אשר אדוני אלוהיו, העם בחר לנחלה לו. משמיים הביט אדוני ראה את כל בני האדם. ממכון שבטו ישגיח אל כל יושבי הארץ. היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח, שקר הסוס לתשועה, וברוב חילו לא ימלט. הנה עין אדוני אל עיריו, למייחלים לחסדו, להציל ממה ונפשם, ולחיותם ברעב. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו ומגננו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בדחנו, היא חסדך אדוני עלינו, כאשר יחלנו לך. נקרא שלושה פסוקים מהזוהר הקדוש, מהאור של רבי שמעון, שיתגלה בכל העולם, בארץ, מחבר אותנו לתנא הקדוש. בראשית דה פקודה קדמאה, דארמיזה בלמד בית שבילין דאינון למד בית אלוהים, דאובדב דבראשית כף בית אדוון ועשר אמירן, דתקללן בהו תקונה קדמאה, יראה ועלה יתמר, ראשית חוכמה יראת אדוני. דעיד דחילו ועיד דחילו. יראת אדוני דה שכינתה, מלכות קדישה יראה רעה, דה רצועה, להלכה, לחייביה, ומי נהי שמה מוות ישמעאל נקבה, דילי יראת אדוני, יהי אגרה, למן דנתיר פיקודין, דלא תעשה יראה רעה, יהי רצועה, להלכה, למן דעבר עלי. קם רבי שמעון ואמר, אלעזר ברי איתמן דדחיל לקודשה בריחו, בגין דיחון בנוי ויזגי עותרי, ואי עלמה ואי חסר מהילה, דחיל לי, הילה שבי, לי יראת אדוני להיקרא, אבל מן דדחיל לקודשה בריחו, בין בטיבו, בין בעקו, הדה שבי יראת אדוני, בי להיקרא, תתלת דרגין אינון דיראת אית, יראה בין בטיבו, בין בעקו, ואית יראה דדחיל לקודשה בריחו, בטיבו ולה בעקו, ואית יראה דלה שווי לה, עלה להיקרא בין לטיבו, בין לעקו, צדיק גמור, שווה לה, עלה להיקרא בין לטיבו, בין לדינה, בינוני שווה לה, עלה לטיבו ולה לדינה, רשע גמור, גמור, לה שווי להיקרא, לה בטיבו ולה בדינה. נדליק נר לתנא הקדוש יהודה בר אילאי, לברכה והצלחה לכל עם ישראל ולכל העולם.